יאללה, נלך לטוטו המלך, ספק דגים שלי. טוטו מלווה אותי בעולם הדגים של יפו מפתיחת דוק. הייתי צריך מישהו שהוא חי ונושם את הנמל של יפו, וקרוב. בית מרקחת, טוטו. בית מרקחת. יאללה. דג נע, דג גריל. זה נע ונעשה מנגל. אתה רוצה שניקח אינטיאס? אינטיאס מפה, טוטו? כן. יש לו ריר יפה גם. ניקח אותו. יש עוד מאלה, מהעולמות של אלה? מוסר סלע. זה לא לבט, נכון? זה סאיס. סאיס. קנית אותי לגמרי איתו. דרך אגב, ריר, כאילו אנשים חושבים שזה רע, זה עדות לדג מאוד מאוד טוב. אתה מת על הריר הזה, זה משהו שמחליק אותו בתוך המים. אתה רוצה את הריר הזה. זה הולך להיות מאוד מאוד טעים. זה... לבטים, כאילו, כן. מעטים יוצאים כאלה. מדהים. יפיופים. כן. הולכים לאכול טוב, החברים. בבקשה. תודה, טוטו. איי, איי, איי. ביי, תודה רבה.